שלום, היום אני אלמד אתכם איך להוריד קומבט ארמס. נכנסים לאינטרנט, תכתבו בגוגל, שנייה, הנה תכתבו בגוגל קומבט ארמס EU. יופי, אז תלחצו Enter. עכשיו ראשון, עידן. אוקיי ברמה, תודה על הבקשה. ועכשיו, כדי להוריד אתם צריכים ללחוץ על ההורדה שמראה לכם. שנייה, אני אגיד לכם את השם. הנה, דאונלוד, גם תלחצו. תלחצו. ועכשיו אתם לוחצים על שם ג'ט דאונלודר. ועכשיו לא מוריד את זה כי יש את המשחק. וכדי שיהיה לכם שחקן אתם לוחצים על סינג אפ. סיגן אפ. וכאן אתם נרשמים ונכנסים למשחק, ואז השחקן שלכם יעבוד ביוטיוב.